Sustainable. תמיר נווה ואורי גורן מנסים להסביר לכם ולנו מונחים במשין לרנינג ו-AI. הפרק המואזן ביותר שלנו באמלק AI, הפודקאסט המקוצרר, היה על NLP בעברית, ולאור העניין הרב החלטנו לקחת פה ב-Explainable את הנושא לעומק ולהביא מי אם לא את המומחית ל-NLP בעברית, פרופסור רעות צרפתי. רעות, תגידי שלום. היי, היי כולם. אז מי שלא מכיר, רעות היא האושייה בתחום ה-NLP בעברית, עובד בתחום כבר למעלה מ-10 שנים, נכון? כן, אפילו 15 כבר. אפילו 15, גם בבר אילן, לפני כן באוניברסיטה הפתוחה, ובאמת כל החילושים שאנחנו מכירים, כמו יאפ, ועכשיו יש גם נאידנטיטי בעברית, הם כולם בעצם תחת ידה ותחת הצוות שהיא מנהלת. גילוי נאות, ראו אותי גם המנחה שלי לדוקטורט, אמנם לא בעברית, אבל כן יש לנו היכרות מוקדמת. משהו שפספסתי באינטרו, ראות? לא, נשמע ממצא. אז באמת בגלל שזה הפרק השני שלנו, אז אנחנו רוצים להתמקד הפעם בבעיות הבאמת קשות, לכן הבאנו את המומחית האמיתית ולא את החובבנות שלי. אז אם תוכל לספר למה בכלל עברית זה משהו יותר קשה מאנגלית, מה הופך שפה עברית למשהו שהוא בכלל מורכב יותר? אוקיי, אז קודם כל נתחיל מזה ש... שפות הן שונות אחת מהשנייה, יש כמה אלפי שפות בעולם, תלוי איך סופרים, כולל דיאלקטים, לא כולל דיאלקטים, והשפות יש לנו תכונות שהן שונות אחת מהשנייה, ורוב המחקר הוא מתמקד באנגלית ובשפות שהן דומות לה. אז זה כבר שם את השפות, הן ככה קצת יותר רחוקות מהאנגלית מבחינת המבנה בעמדת נחיתות. והממדים שבהם השפות הן שונות אחת מהשנייה, וספציפית, שעברית שונה מאנגלית, אפשר לדבר על רמת המילה, הרמה המורפולוגית, ועל רמת המשפט, הרמה התחבירית. אז אני אתייחס לשני ההיבטים האלה. ברמת המילה, אנחנו כולנו יודעים שבעברית כתובה, מילה זה משהו שהוא יותר מורכב ממה שאנחנו קוראים לו מילה באנגלית. אז יכולה להיות לנו בטקסט מילה כמו וקשה מהכיתה, יצא המורה או משהו כזה, וכשם מהכיתה זה מילה מבחינת הטקסט, אבל זה, אם היינו מתרגמים את זה לשפה האנגלית, אז יהיה לנו מספר מילים, כן? And when from the class, ספרתי 5. זה כבר אומר שיש לנו איזשהו עושר מורפולוגי, עושר ברמת המילה. מעבר לזה, כולנו יודעים שיש תופעות שהן ייחודיות לשפות שמיות, כמו שורשים, בניינים, יש מערך עשיר של הטיות, זכר נקבה יחיד רבים, עבר ועתיד וכולי, וכל התהליכים האלה הם גורמים בעצם למשהו שהוא נקרא מילה, אבל שיש לדבר הזה, למחוז הזאת, מורכבות פנימית שהיא הרבה מעבר למה שמצופה בשפה האנגלית. זה בממד המורפולוגי. בממד התחבירי, רמת המשפט, יש לנו עוד הבדלים. הבדל נוסף וחשוב, שקצת פחות מסתכלים עליו, זה סדר המילים במשפט. אז תחשבו באנגלית, אני אומרת John likes Mary, או Mary likes John, אמרתי שני דברים שונים. אבל אם בעברית אני אומרת דני אוהב את דנה, או את דנה דני אוהב, אוהב דני את דנה, אהב דני את דנה בזמנו וכולי, כמעט כל סדר מילים הולך. זאת אומרת שבאנגלית סדר המילים הוא יחסית קשיח, צריך להגיע באיזשהו סדר קשיח, והסדר גם מנבא לא רע של המשמעות, בשפות כמו עברית, ואגב עוד שפות, גם שפות שמיות כמו ערבית ומלטזית, אבל גם שפות כמו גרמנית, סדר המילים הוא הרבה יותר חופשי, הרבה יותר סקרמבלד, וגם זה בעיה שהיא הופכת אחר כך לבעיה ברמה החישובית. וזה באמת היה ככה על קצה המזלג, למה אנחנו צריכים להתמודד עם שפה שהיא יותר קשה לאיבוד. ובאמת שמעתי גם שיש איזשהו טרייד-אוף, נכון? ככל ששפה יותר עשירה מורפולוגית, ככה היא יותר אדישה לסדר המילים או משהו כזה. יש קורלציות שנצפות, התחום שחוקרת זה תחום שנקרא בלשנות טיפולוגית, linguistic typology,
ומנסים באמת להבין את המבנה הכללי של השפה, והתצפיות בדרך כלל מראות שכאשר יש מורכבות ברמת המילה, נניח זכר נקבה יחיד רבים, לא חייבים לשמור על סדר מילים קשיח. תחשוב לדוגמה על היחס בין ג'ון ללייקס, כן, שג'ון אוהב את מרי, לעומת דני אוהב, דינה אוהבת. כן, אז אם אני אשים את המילה אוהבת ורחוקה מהמילה דינה, עדיין תצטרך להיות הסכמה ברמה המורפולוגית בין הנושא לנשוא. והדבר הזה זה בעצם סימונים מורפולוגיים שהם יכולים לסמן כל מיני יחידות משמעות או קשרים משמעותיים בתוך המשפט, והסימונים המורפולוגיים האלה הם בעצם כן הרבה פעמים משמשים כאיזשהו placeholder למה שבשפות אחרות סדר המילים מסמן. אז אם אני מבין נכון, בעצם עברית היא שפה שיש לה איזשהו עושר מורפולוגי, יש עוד שפות, נגיד, כנראה עברית יותר עשירה מורפולוגית מאנגלית, אבל מה לגבי נגיד גרמנית, רוסית, שפות אחרות? אוקיי, זו שאלה מצוינת, כי באמת כשאני אומרת שפה עשירה מורפולוגית, אני לא מתכוונת לאיזושהי הבחנה בינארית, כן, מישהו שפה שהיא עשירה מורפולוגית, לעומת שפה שהיא לא עשירה מורפולוגית. הבלשנים הטיפולוגיים שככה מסווגים את השפות, בדרך כלל מתייחסים לאיזושהי סקאלה. זאת אומרת, יש שפות ש... הן מאוד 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 עשירות מורפולוגית, והמילים שם מאוד מורכבות, כן, מדברים על שפות אסקימוסים, כמו יופיק, שפות של נייטיבס, כמו נבחו, וכל מיני שפות שבעצם תהליכים שמרכיבים מהמילים, תהליכים מאוד עשירים ומורכבים, ושפות שהן מאוד אימפוברישט מבחינה מורפולוגית, זאת אומרת, שפות שנקראות שפות מבודדות, isolating, וזה בצד השני, נגיד, אז אנגלית באמת יותר קרובה לצד השני של הסקאלה, לצד של השפות המבודדות. זה לא אומר שבאנגלית אין מורפולוגיה, כן? אנחנו יודעים שיש סימונים של יחיד מול רבים, כן? dog versus dogs, ויש סימונים של ING כשרוצים לדבר על הווה מתמשך. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שאנגלית חסרה מורפולוגיה לגמרי. פשוט המורפולוגיה באנגלית היא הרבה הרבה יותר ענייה, יותר קרובה לצד של השפות המבודדות של הסקאלה, ועברית היא יותר עשירה, ויותר קרובה לצד של השפות הסינתטיות, כן, שמחברות מורפמות למילים מורכבות, או פוליסינתטיות, שמחברות הרבה מורפמות למילים מורכבות, ועברית היא בהחלט לא סוף הסקאלה, זאת אומרת, יש שפות שהן גם אפילו עם עושר מורפולוגי יותר רב מעברית, הן כמובן פחות מיוצגות היום במחקר NLP, כי זה שפות הרבה פעמים עם פחות משאבים, אוכלוסיות יותר קטנות, ושפחות נחקרות היום. כן, אגב, עושר מורפולוגי הרבה מאוד פעמים בא עם משמעות, כמו אני הולך הביתה, אז סימנתי פה שהביתה זה כיוון, ויש שפות כמו רוסית אפילו, שלוקחות את זה לכיוונים הרבה יותר קשים, מסמנים גם מה זה אינסטרומנט, מה זה לא אינסטרומנט, ויש עוד הרבה מאוד סימונים. נכון, בהחלט, זאת אומרת, הביתה זה בעצם תהליך מורפולוגי שהיום אולי אנחנו פחות משתמשים בו, אבל ירושלימה ותל אביבה וכולי, זה תהליך שיכול לקחת בעצם מילה, איזשהו שם עצם, ולסמן אותו בתור כיוון או איזושהי מטרה. הדבר הזה נקרא יחסה. בשפה כמו אנגלית, מה שמחזיק את התפקיד של היחסות זה בעצם הפרפוזישנס שכולנו מכירים, מילות היחס. On, for, to, into, under וכולי. בשפות שהן יותר עשירות מורפולוגית, היחסות הן בעצם סימונים על גבי המילים. אז הביתה זה סימון של משהו כמו preposition, to the house. ובהחלט בשפות כמו, בשפה כמו רוסית יש המון סימוני יחסות, בשפה כמו פינית יש המון המון סימונים של יחסות שונות, שפות כמו גיאורגית, כמו טורקית, אז יחסות, case marking, זה בהחלט חלק מאושר מורפולוגי שיכול להיות בשפה כזו או אחרת. תהיה שתמיד הייתה לי בנוגע לעיבוד עברית, זה תמיד נראה לי שבשפות אחרות, זאת אומרת אני בעיקר חושב על שפות אירופאיות אחרות, יש סימון של הוואוולס, זאת אומרת של התנועות, ובעברית מנוקדת
יש את הסימון, פשוט לא נתקלים, לא נתקלים בו אחרי כיתה א', כמה היה קל לנו עברית, אם באמת היא הייתה מנוקדת? אוקיי, אז זאת שאלה באמת שאני נשאלת הרבה. יש איזושהי, קודם כל, זה באמת קושי שלא קיים בהרבה שפות אחרות, זה קושי שהוא ייחודי לשפות שמיות, והוא בהחלט מעלה את רמת העמימות, האמביגיוטי, כן, הרב משמעות שיש לנו בטקסט הכתוב, לרמות מאוד מאוד גבוהות שמאוד קשה להתמודד איתן. כן, אז הדוגמאות שימם נון, שמן, שימן, שמן, שמן, שמין, כן, שמין הסתם. כמעט כל ווקליזציה היא אפשרית, ואם אנחנו לא יודעים מה הווקליזציה, אנחנו בטח לא יודעים מה התפקיד של המילה, מה המשמעות שלה, מה הסגמנטציה שלה, מה חלקי הדיבר, אנחנו לא יודעים כמעט כלום, אנחנו לא יודעים את הווקליזציה. העניין הוא איך פותרים את זה. ובאמת זה מאוד מפתה לחשוב שאוקיי, אז נפתור את בעיית הניקוד או הווקליזציה, ואז ננסה לנתח הלאה. ואני אטען שזה לאו דווקא הדרך הנכונה לפתרון, מכמה טעמים. קודם כל, כי לפתור את בעיית הווקליזציה, זאת אומרת איך לנקד, דורש מודל, שהוא צריך לפתור פחות או יותר את אותם בעיות, כמו מודל שצריך נגיד לזהות חלקי דיבר, או לזהות סגמנטציה, או לזהות ישויות. אז אם אנחנו כותבים, אם אנחנו רוצים בעצם לפתור את הבעיה של להבין מילה, אז אם אנחנו רוצים להבין מה ה-vowels, או אם אנחנו רוצים מה חלקי הדיבר, זה כמעט אותה בעיה. החיסרון של ללכת בכיוון של ניקוד, זה שבדרך כלל אין הרבה טקסט אימון מנוקד, שבאמת מסמל את העולם האמיתי. אוקיי? אז כמו שאמרת, עד כיתה א', או ב', או גן, יש לנו טקסטים מאוד פשוטים עם ניקוד, ויש כמובן טקסטים תנכיים עם ניקוד, טקסטים קבליים עם ניקוד, אבל לא טקסטים מודרניים. אז יש פה עניין של טכני, של איך לאמן את המודלים האלה, ויש כאן עניין יותר עקרוני שמבחינה מדעית, או מבחינת AI, כן, מבחינת בינה מלאכותית, אדם כשהוא קורא, או כשהיא קוראת את המשפט, בדרך כלל יודעים להבין את האינטרפרטציה, בלי להצטרך לעשות איזשהו תהליך כן, מלאכותי של הוספה של ניקוד, פשוט מבינים את זה מההקשר. ואנחנו, מבחינת המחקר, אנחנו מעוניינים ליצור מודל, מודל בינה מלאכותית, שבעצם מחקה את ההתנהגות ההבנה שקורא מבוגר יכול להציג, ובאמת מבינים את האינטרפרטציה מתוך ההקשר, בלי לעבור דרך עוד איזשהו מודל, שהוא גם יהיה קשה לאימון, וגם לא יפתור את כל רמת העמימות, אלא רק חלק ממנה. אז יש פה כמה סיבות, זאת אומרת, זו אכן בעיה שאין ווקליזציה, אבל לא בהכרח לנקד את המשפט יפתור לנו את הבעיה, אנחנו צריכים, או אנחנו, לפחות במעבדה אצלנו, אנחנו מנסים לפתור את זה בדרכים אחרות, דרכים של שימוש בהקשר. זאת אומרת, אם כבר הצלחנו לנקד, אז כבר אפשר היה להמשיך ולמצוא את החלקי דיבר, או משימות סמנטיות, סינטקטיות יותר מורכבות, אז אין בזה יותר מדי תועלת בשלב ביניים הזה. לא בדיוק, אני אומרת שלפתור את בעיית הניקוד, זה כמעט קשה כמו לפתור את בעיית השמת חלקי הדיבר, עדיין חשוב לומר שגם אם ניקדתי עדיין יכול להיות לי קושי או יכול להיות לי איזושהי עמימות בדאונסטרים. יכולה להיות לנו מילה שיש לה את אותה ווקליזציה ועדיין בהקשרים שונים יש לה משמעות שונות או סגמנטציה שונה. זאת אומרת זה מוריד לנו את רמת העמימות אבל זה לא מייתר את המודל שצריך אחר כך לבצע הבנה מעבר של היחידות משמעות במשפט. וכל הבעיות האלה הם בעצם באותו מצב גם לערבית? הם מאוד, הם בהחלט בעברית ובערבית וגם בעוד שפות. מעבר לשפות שמיות, יש נגיד שפות כמו אגלוטינטיביות, שפות כמו טורקית, כן? מילה בטורקית היא מאוד מאוד ארוכה, היא מורכבת מהמון
מורפמות שמחוברות אחת לשנייה, שמסמנות גם את הפועל וגם את היחסה וגם לפעמים את הנושא והנשוא של הפועל, או כל מיני פרפוזישנס כאלה ואחרים. אז שפות הגלוטינטיביות באמת הרבה פעמים יש להם עושר מאוד מאוד גדול, אבל שם אין את הבעיה הזאת של חוסר בווקליזציה. וגם הזיהוי של המורפמות הוא יחסית פשוט, זאת אומרת הזיהוי של הגבולות, איפה לשבור את המילה לחלקים, בשפות כמו טורקית זה זיהוי שהוא הרבה יותר קל. בשפות שמיות זה קצת יותר מסובך, תחשבו על מילה כמו בלעדיך, כן? אז מורכב מבלעדי ואתה. והתהליך שבעצם הפך את הפרפוזישן לצורך העניין בלעדי, מילת יחס בלעדי עם הפונאון, עם שם גוף אתה, זה תהליך שהוא, אנחנו קוראים לו תהליך של היי פיוז'ן, הוא לוקח את המילים ומערבב אותם, והתוצר בלעדיך זה משהו שהוא מאוד שונה מבחינת הקרקטרס, מרצף המילים בלעדי אתה. אוקיי? וזה עוד היבט של המורפולוגיה, בשפות שהן לא רק עשירות מורפולוגית, לא רק עשירות מבחינת הסינתטיות של המילה, של כמה מילים, כמה מורפמות בעצם מייצרות מילה אחת, אלא גם כמה מורכב ומסובך התהליך שהופך את המורפמות האלה למילה, ובעברית וערבית ושפות שמיות נוספות, התהליכים האלה הם בהחלט מאוד מורכבים, פחות שקופים, ולכן גם פחות שקופים למודלים. יש גם יתרונות לשפות שמיות, כי על פניו אפשר לחשוב על זה בתור איזשהו pre-processing חמוד כזה, שבמקום לשמור מילה, אני שומר את השורש שלה, שיש לה איזושהי משמעות, ואז אולי זה יכול לעזור בקלסיפיקציה. ידוע לך על עבודות כאלה? אז בהחלט המבנה של שפות שמיות הוא מבנה שיש לו בעצם לוגיקה פנימית מאוד הגיונית, כן? יש שורשים עם איזשהו גרעין לקסיקלי, גרעין של משמעות לקסיקלית, ויש בניינים שבעצם מגדירים כל מיני event structures, כן? כל מיני אירועים בעצם שהם מכילים את הגרעין של המשמעות הזה, אבל יכולים להשתנות מפועל לפועל. ויש איזושהי שיטתיות בהטיות השונות, וגם יש שיטתיות בסדר שבו פרפיקסים, תחיליות, מצטרפות למילים. כן? כשאמרתי קודם וכשמהכיתה, אז לא הייתי יכולה להגיד כשהמכיתה. כן? אז יש המון חוקיות ברמה המורפולוגית. הבעיה באמת שבשפות שהן לא עשירות מורפולוגית, שפות כמו אנגלית, לא מושקע הרבה מאמץ למנף את השיטתיות שיש ברמה המורפולוגית להבנה של השכבות הסינטקטיות, הסמנטיות, ואפילו ברמה של הדיסקורס. כן? שפות יכולות גם להדגיש תפקידים בדיסקורס בעזרת מורפולוגיה. בהונגרית נגיד זה קורה הרבה. השימוש בפיצ'רים האלה בשביל לעזור לאיזשהן משימות בדאונסטרים הוא היה האמת מאוד נפוץ בעידן שהוא פרי-ניורל. אוקיי? לפני שהיו לנו רשתות נוירונים, אז הרבה פעמים עיבוד של שפה עשירה מורפולוגית יצא מתוך נקודת הנחה שיש איזושהי שכבה של אנליזה מורפולוגית, מורפולוגיקל אנליסיס, שמנסה לחשוף את כל הרכיבים המורפולוגיים, ואז להשתמש ברכיבים המורפולוגיים האלה כפיצ'רים עבור הדאונסטרים טאסק. גם בתוך יאפ אגב יש רכיבים כאלה. אבל היום כשאנחנו בעצם עברנו פרדיגמה, עברנו לעבוד עם מודלי שפה כגון BERT ועם רשתות נוירונליות שעובדות ולומדות end to end, ההנחה הרבה פעמים היא הנחה שאנחנו באמת שואלים אותה מהשפה האנגלית, איזושהי הנחת עבודה שאנחנו לוקחים את הטוקנים as is, או מקסימום מחלקים אותם לחלקים, מה שנקרא word pieces או character engrams, ושם אין ייצוג של דברים כמו ששאלת עליהם, כמו שורש, כן? כי שורש הוא לא תמיד רציף, או בניין הוא בדרך כלל לא משהו רציף. זאת אומרת שהאבני בניין של המודלים היום, המודלים הנוירונליים, לא נלקח בחשבון, זאת אומרת המודלים הנוירונליים לא מייצגים באופן ישיר את הפיצ'רים המורפולוגיים. ופה זה בעצם פותח איזושהי שאלה, שהיא שאלה מחקרית לכל דבר, האם הוקטורים האלה שמקודדים את המילים עצמן, בעצם מקודדים בתוכם גם את הפיצ'רים המורפולוגיים האלה,
השאלה הזו היא שאלה פתוחה. אנחנו במעבדה שלנו גם הראינו במאמרים מ-2020 שבעצם ה-world pieces שאנחנו מכירים היום מברט הם לא מצליחים לרמז על, על המשמעות של המילים, אבל אנחנו גם רואים שכשאנחנו מכניסים כסיגנל לתוך רשתות נוירונליות, כמו לדוגמה במאמר הישויות, אנחנו מכניסים כן אינפורמציה מורפולוגית, זה כן עוזר לדאונסטרים טאסק. התשובה הזו היא כמובן לא תשובה חותכת, יכול להיות שיש משימות שבהן זה פחות משנה, נגיד ראינו במחקר שלנו שבמשימות של סיווג סנטימנט, הסיגנל המורפולוגי פחות עשה הבדל, אבל בהחלט במשימות של עיבוד סינטקטי, עיבוד סמנטי, עבודה של מבנה של משפט, של משמעות של משפט, סמנטיקה קומפוזיציונלית, כל הדברים האלה, יש גם את ההבנה האינטואיטיבית שהפירוקים האלה יכולים לעזור, וגם evidence, זאת אומרת, מתחיל מצבור, evidence מחקרי, שגם בתוך המודלים הנוירונליים, כדאי לקודד את הפיצ'רים האלה, להחצין אותם, ולהשתמש בהם במשימה, בדאונסטרים. בהקשר למורפולוגיה, האם נכון להניח שאם אנחנו נזרוק מספיק דאטה, אז בעצם למה לדאוג? אותו מודל, אותה רשת נוירונית, פשוט תלמד את הפיצול הנכון לכיתה, תלמד כשהכיתה, תלמד מתישהו, איכשהו את הפיצול, ולמה לתרוח? האם זה גישה שלדעתך כאילו תחזיק מים? אז קודם כל ברור שעוד דאטה עוזר ללמוד את השיטתיות של התהליכים המורפולוגיים. אבל חשוב להבין שהשפה היא באופן עקרוני אינסופית. זאת אומרת, יש לנו תמיד זנב ארוך של מילים שלא ראינו, ובשפות שהן עשירות מורפולוגית הבעיה הזאת היא הרבה הרבה יותר חמורה. אז אני אתן לך דוגמה, לפני לא יודעת כמה עשורים לא היה לנו את המילה לגגל או לדלבר אם אני בתעשייה. עכשיו, גם באנגלית קורה תהליכים שמילים נכנסות לשפה, אבל בשפה עשירה המורפולוגית, ברגע שנכנסה המילה לדלבר, אז צריך גם להבין, דלברתי, דלברת, דלברנו, נדלבר, ידלברו, ידלברנה וכו'. זאת אומרת, עם כל מילה שנכנסת לי לזנב הארוך הזה של המילים החדשות, והתהליך הזה של כניסה של מילים הוא קורה כל הזמן, עם כל מילה כזו נכנסת גם פרדיגמה שלמה של כל ההטיות של המילה, כל החיבורים של המילה הזאת, עם או בלי ה' הידיעה, או איזושהי תחילית, או איזושהי סופית, ואנחנו אמנם יכולים ללמוד איזושהי שיטתיות, שאותיות מסוימות יכולות להופיע כפרפיקס, כתחיליות, או כסאפיקס, איזה סופיות, אבל אנחנו לא יכולים להניח שאנחנו פשוט נדע עבור כל מילה חדשה, אגב בין אם מודל הוא נוירונלי או לא, שנדע מה לעשות איתה. אנחנו צריכים ללמוד תהליכים שמכלילים את התהליכים המורפולוגיים שראינו, ובהינתן מילה חדשה יודעים בעצם להפריד את הלקסיקל מינינג, הלקסיקל קור, מכל התכונות האחרות שהמילה הזו מבטאת. אז יותר דאטה אולי יעזור לנו ללמוד טוב ולהכליל, אבל זה לא יפתור לנו את כל הבעיה. מה שאנחנו צריכים ללמוד זה איזושהי פונקציית מטרה שמאפשרת לנו לא רק ללמוד מה שנקרא מודל שפה, שזה משהו כמו לחזות את המילה הבאה, אלא גם איך מורכבת המילה הזו, איזה דברים במשפט משפיעים על הרכיבים של המילה הזו מבחינת הטיות, בניינים, מבחינת תחיליות, סופיות וכו'. אז הדאטה לבד הוא כנראה לא עושה את העבודה, אנחנו נצטרך גם מודל יותר חכם שיודע ללמוד את הרכיבים האלה. אז בעצם לאור זה שבעיית הטוקניזציה, החלוקה למילים, היא קשה, האם מודלים ברמת התו הבודד באמת עובדים יותר טוב? אז זאת שאלה מאוד טובה שאנחנו באמת מסתכלים עליה עכשיו, גם בהקשר של אימון של מודלי שפה unsupervised, וגם בהקשר של אימון של מודלים שהם supervised, שהם מפוקחים למשימות שונות כמו סגמנטציה, תיוג, ישויות וכו'. מה שאני יכולה להגיד על סמך מה שאנחנו רואים במעבדה, שבהחלט עוזר לשלב את רמת התו במודל מעבר לרמת הטוקן המלא. אנחנו רואים שזה עוזר להכליל, אנחנו רואים שזה עוזר לזהות את הרכיבים המורפולוגיים שבמילה, אבל אני גם אומר שמה שעובד יותר טוב אפילו זה השילוב.
זאת אומרת, הטוקנים עצמם, המילים עצמם שכן מופיעות בסטרים, זה כן איזשהו סיגנל שאנחנו לא רוצים לזרוק אותו לפח. כי יש שם אינפורמציה, הרבה פעמים סמנטית, גם סינטקטית, שמרמזת על ההקשר היותר רחב, וכמו שאמרנו קודם, ההקשר הוא חשוב בשביל הפרוססינג של המילים העשירות האלה. ומה שאנחנו עכשיו רואים במעבדה, שמה שהכי מוצלח זה בעצם השילוב בין מודלים שברמת התו ומודלים שברמת המילה, ובאמת יש פה את השאלה המחקרית או האומנות, כן, תלוי איך אתה רוצה להסתכל על זה, איך משלבים את שניהם בצורה סינרגטית. זאת אומרת שני הסיגנלים האלה עובדים ביחד כדי לעשות אנליזה ברמה טובה יותר. בעצם עד עכשיו דיברנו על עברית כתובה. בעברית מדוברת כביכול אין את הבעיה הזו, כן? אין את הבעיה של ניקוד או ואוולס וכדומה כי זה צליל, אבל יש בעיות אחרות. האם עברית מדוברת, זאת אומרת במובן של ספיץ', היא ברמה דומה לשפות אחרות כמו אנגלית או ספרדית? אוקיי, זו עוד שאלה שאני באמת נתקלת בה הרבה, והאינטואיציה כאן היא בהחלט נכונה, הקשיים הם אחרים, אבל קודם כל חשוב להגיד שבעברית דבורה יש קשיים נוספים שהם אופייניים ככה לשפות שמיות, לדוגמה ההבדל בין עין לאלף שאנחנו כבר לא מבטאים אותו, או בין בית לא דגושה לבב וכולי, וגם, אז איזשהו עניין עקרוני, שכן אמרת לך את המילה אף, אתה לא יודע אם אני מדברת על האף שלי, כן, על הפנים, על נוז, או על מישהו שאף בשמיים, זה בעיות עמימות שהן קורות גם בשפות אחרות, ובעברית הן קורות במידה רבה בקשר לכל מיני ייצורים כאלה או אחרים שאפשר לבטא אותם בכל מיני צורות כתובות, אבל גם, וזה חשוב, הרבה מהמודלים האלה שהם מבצעים לדוגמה automatic speech recognition או כל מיני dictation models, הם כן מסתמכים בבקבון שלהם על מודלי שפה כגון BERT או רוברטה או GPT או כן, כל אחד שיבחר את המודל החביב עליו, והביצועים של המודלים שעובדים על שפה דבורה, לא שפה כתובה, מושפעים מאוד מהאיכות או הרמה של מודלי השפה בשפות האלה, ובגלל שמודלי השפה לעברית הם כרגע עובדים פחות טוב בכל מיני היבטים ממודלים באנגלית ושפות אחרות, אז גם המודלים בעברית שעובדים על שפה דבורה, גם הם עובדים פחות טוב ממודלים שעובדים על אנגלית ושפות אחרות. ויש כאן כמה היבטים, גם ההיבט של כמות הדאטה ומשאבי החישוב וכולי, אבל בנוסף לזה יש את העניין שאנחנו כקהילה, כן, כקהילה המדעית, צריכים להבין כיצד נכון לבנות מודלי שפה לשפות שהן עשירות מורפולוגית. זאת אומרת, אם היום מודלי השפה הם עושים איזשהו אובג'קטיב של next word prediction, שאנחנו בעצם לוקחים את הטוקן הבא במשפט, מנסים לחזות אותו, את הטוקן הזה as is, אז אולי זו לא הדרך האופטימלית לשפה כמו עברית, שגם המילים בהם מורכבות, זאת אומרת, אולי צריך לחזות פה את החלקים, והאם החלקים האלה הם n-grams רציפים או לא רציפים, זו גם שאלה, וגם יש את עניין של סדר המילים, כפי שאתה זוכר, דיברנו על זה בתחילת הפודקאסט, על זה שסדר המילים עברית הוא יותר חופשי, אז גם הפרדיקציה של next word היא יכולה להיות יותר עמומה מאשר בשפות אחרות. כל הדבר הזה גורם עדיין לקשיים בעיבוד עברית כשפה דבורה, בנוסף לעיבוד עברית כשפה כתובה. מעניין, אני באמת לא חשבתי שהעובדה שקשה לאבד שפה כתובה משפיעה על זה שקשה לאבד שפה דבורה, אבל באמת יש יותר צוואר בקבוק בטכנולוגיה, והצוואר בקבוק הזה הוא משפיע בכל מיני מקומות, כולל אחר כך בפיתוח של בוטים ומערכות דיאלוג וכולי, אנחנו פוגשים את הבטלנק הזה בכל מקום אחר כך. אז לסיכום, זאת אומרת, אם עכשיו היית צריכה לרכז את המאמצים שלך בכיוון אחד שישפר את העיבוד שפה בעברית למקסימום, איזה כיוון לדעתך הכי שווה להשקיע בו? יהיה לי נורא קשה לצמצם את זה לכיוון אחד. אני יכולה לדבר על שני כשלים, כן? שני כשלים שהם כרגע בוודאות ככה לא גיד עוצרים, כי אנחנו כולנו מתקדמים, כן? אבל קצת מעטים את ההתקדמות שלנו. אז
כשל אחד וכשל כשל שהוא גם מוכר ומדובר, זה כשל שוק. זאת אומרת, אף חברה היום לא השתלם לה להשקיע בלייצר מאגר דאטה פלוס משאבי חישוב, זאת אומרת מחשבים מאוד מאוד חזקים, עבור מחקר לשפה העברית. ואני אפילו לא מדברת על מידע מתויג, אפילו אם מדובר על מידע לעיבוד מודל שפה כמו רוברטה לעברית, היום זה כדי להשיג את כמות הדאטה הזה, יש ענייני זכויות יוצרים, יש ענייני ג'אנרים וסוגות, יש ענייני על מה מריצים את המודל הזה, כאן יש לנו המון כשלים טכניים כדי בעצם לייצר את התשתית החישובית של עיבוד השפה הביבית. הקשר לשוק הזה הוא לשמחתי עכשיו נכנסים גורמים שמנסים לפתור אותו, זאת אומרת גם רשות החדשנות, רשות התקשוב, הוועדה הלאומית לבינה מלאכותית בראשות אורנה ברי, כל הגורמים האלה מנסים כן לספק את המשאבים ואת הדאטה. הקשל השני, שהוא קשל פחות מדובר ופחות ככה שהוא בחזית, זה הקשל הטכני, וזה קשור למה ששאלת קודם, אז אוקיי, בואו ניתן למודל מספיק דאטה. כשאנחנו לוקחים מודל שהוא פותח לשפה האנגלית, אז הבייס של המודל, זאת אומרת, הדרך שבה המפתחים של המודל חשבו עליו, היה דרך הפריזמה של השפה האנגלית. זאת אומרת, גם אם המודל הזה הוא מודל אוניברסלי, עדיין הוא יעבוד יותר טוב לשפה האנגלית, ואנחנו צריכים להסתכל על מודלים מאוד מאוד בסיסיים. אחד מהם זה מודל שפה, כמו כן, BERT או GPT, ומודל, שזה המודלים הלא מפוקחים, והמודלים המפוקחים, כגון ספייסי לצורך העניין, הפייפליינים של העיבוד ותיוג השפה, המודלים האלה הבסיסיים עצמם, האלגוריתמים שלהם לא עובדים טוב לשפות עם תכונות כמו עברית, וברגע שנשקיע במודלים התשתיתיים האלה, באיך לפתח אותם עבור שפות עשירות מורפולוגית, ועבור שפות עם סדר מילים שהוא לא קשיח, שזאת בעיה לא פשוטה, ברגע שאנחנו נפתור את הדברים האלה ברמה התשתיתית, אז כל מה שמגיע אחר כך, החל מ-information extraction ועד באמת סוכן כן, מחירות שמדבר איתך בשפה כמו אנושית, כל הדברים שיגיעו אחר כך, וכולל בשפה הדבורה, הם יעבדו הרבה הרבה יותר טוב, כשנבין את הקשל הטכני ונפתח מודלים יותר טובים למידול השפה. אז רות, המון תודה על זמנך, היה באמת מרתק. מי שרוצה ליצור איתך קשר או להעמיק בתחום, איך אפשר? אז קודם כל אפשר למצוא את האתר של המעבדה שלנו, ONLP Lab בבר אילן. אפשר לכתוב למייל שלי, ראות.צרפתי@biu.ac.il. אני נמצאת בטוויטר, בפייסבוק, אני חברה בקהילת ה-NLPH, ומוזמנים ליצור איתי קשר בכל מה שיכול לקדם את עיבוד השפה העברית. אז שוב תודה רבה, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. תודה לכם, נהניתי מאוד להתארח, היה כיף, נתראה.